עכשיו לתופעה חדשה, ישראלים ותיקים ויהודים בעולם, קצתם בני 70-80, שלא עברו ברית מילה מסיבה כלשהי, מבקשים לעשות זאת עכשיו, ארגון ברית יוסף יצחק, המטפל בכך, מוסר על יותר מ-20,000 פניות מישראל ומרחבי תבל. אורי רווח. עכשיו זה לא רק עולים חדשים שעושים את זה. הביקוש לברית מילה מגיע גם מצד ישראלים ותיקים, בגיל 60, 70 ואפילו 80. וציוונו להיכנס בבריתו של אברהם, בבריתו של אברהם, אבינו. ארגון ברית יוסף יצחק משגר את מועליו בהתנדבות לכל מקום, מערי ההימלאיה והודו במזרח ועד לאיי לגומרה שליד מרוקו במערב. שהחיינו וקיימנו וקיימנו, אמן. הנה יוחאי גוטמן, בן 83 מקיבוץ דוברת, שעבר לפני שנתיים ברית מילה. הוריו לא עשו לו ברית מסיבות רפואיות, גוטמן התעורר אחרי שיחה אקראית עם אחת מחברות הקיבוץ. רציתי לראות יהודי שלם, והרגשתי לא בנוח. רובה דרובה מאלה שדיברנו איתם, שרוצים לבוא לעשות ברית מילה, אמרו למה מעכב אותם, זה הפחד. אבל ברגע שמתברר להם שזה סך הכל מדובר על תהליך מאוד קצר, ושאין אחריו שום כאבים, אז זה מביא אותם לעשות את הברית מילה. עד היום ערך ארגון ברית יוסף יצחק יותר מ-20,000 בריתות בארץ ובחוץ לארץ. בארגון ממתינים לאלפים שעל פי מידע שבידם עדיין לא נימוד. זה היה בתחילת קיום הארגון, בחודשים הראשונים, כאשר היה לחץ עצום של בריתות ועדיין לא היינו מאורגנים כמו שצריך, הגיע פשוט מצב שלא יכלתי מבחינת העומס הנפשי והכלכלי שהיה אז לעמוד בזה, עד כדי כך שכל צלצול טלפון שהגיע פשוט קפצה פעימה בלב כפשוט או בגשמיות. החלטתי לנסוע לאמריקה לכבוד קדושת אדמו"ר הרבי מלובביץ' ולשאול אותו האם אני צריך להמשיך בבריתות או להפסיק. הרבי היה באמצע תפילה, ואני בראש חשבתי, כבוד קדושת אדמו"ר שליט"א, אם אני צריך להמשיך בבריתות, אני מבקש ממך לעשות לי סימן. וזה לא יאומן, באותה שנייה הרבי הסתובב, הניף את ידו הקדושה בתנועה של הצלחה, והרגשתי שבאותו רגע הרבי לוקח את המנוע הישן שלמעשה כבר היה גמור ולא ניתן היה להמשיך לעבוד איתו, ובמקום זה מכניס מנוע חדש, שעם המנוע הזה ברוך השם אנחנו ממשיכים עד היום לעשות את הבריתות ברוך השם.
יד לתת לתת. צילומים מחלק קטן מהמקומות הרבים וחלקם החדשים בעולם שהארגון בעזרת השם יתברך ביצע השנה בריתות מילה. בסייעתא דשמיא, פעמים רבות, הארגון מבצע בריתות מילה בו זמנית בארצות ומקומות שונים ברחבי העולם. שלי זה דוקטור יעקב כהן. אנחנו באים לפה לקיים מצווה של ברית, להכניס יהודים לבריתו של אברהם אבינו. באיזה הוספיטל אנחנו נמצאים? אנחנו נמצאים עכשיו בווסט-צ'סטר הוספיטל, מסאוט-וסט מיאמי. פלורידה. בשם מצוות מילה ברית קודש בשם כל ישראל, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו צפצתי לנו במילה. אמן. אמן. ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. זה אהבת? עכשיו אולי עולה בדעתי גם מאחד הסיפורים שהיה לנו באחד התלמודי תורה במוסקבה, שהייתה שם איזו מורה גיורת שהיא לימדה את כל הכיתה, היא מלמדת בתלמוד תורה איזה גיל 8, היא לימדה את כל הכיתה לפרשת השבוע שהגיעה, איך אברהם אבינו מל את עצמו, מל את עצמו בגיל מבוגר. היא כל כך המחישה להם את זה בצורה כזאת יפה, אז כולם אמרו לה, איך את מלמדת אותנו דבר כזה, כל עוד שכל הכיתה הם בעצמם מערלים. אתה מבין? אז כולם, אז היא לא, ככה עמדה, לא יודע מה לענות להם, אז התקשרו לירון עמית ממוסקבה, אז שוב פעם שלחו אותנו לשם, ואז אנחנו אמרנו את כל הכיתה, עשינו ברית לכל הכיתה בתלמוד תורה. מהשאלה שצץ עליי מתוך פרשת השבוע על אברהם אבינו. למה ברית מילה? למה? אני יהודי. אני יהודי. למה עד עכשיו? עד גיל 65? לא, 64. ארבע. אבל באוקראינה, איפה אני מקודם גרים, שם זה אסור. ילד בן 10 מעיר דונייצק, אתם יודעים שאתם עולים בישיבה? Он ломет бы это сефер иуди в Ирдунец. Кто хочет, пусть все делают. Но ты считаешь это важным вопросом? Да. Или это маршал царих лесот бритот бешвил иудим, что говорим бы хуц, что это мамаш хочу в молот, что им трехим ли конец ли брит Авраама вину и Машем, и у маршал миру царих лесот это. Oh,